הראשון אנחנו פחות ניגע באזור של השכמות והכתפיים. זה אזור שנחשב לפתיחה של חסימות ואנחנו לא משתמשים בו בשליש הראשון של ההיריון. הוא מאוד מתאים לשליש האמצעי, השני, ולשליש השלישי. שירלי כאן נמצאת בשבוע 37 לקראת 8. ומאוד מתאים עכשיו לעבוד על השכמות שלה. המשולש הזה הוא המוקד שאחר כך יהיה תחילתם של הצירים. ומכאן אנחנו יוצאים אל כיוון האגן. אנחנו רוצים לתמוך בו בשינויים שהוא עומד לעבור בלידה, בלי להפעיל לחץ, ולאחר מכן להרגיש את האזור של עצם האגן וללוות אותה בלחיצות או בעיסוי מעגלי. כל אזור שהוא נעים ולא כואב תורם להרגשה הכללית ומסייע ללידה תקינה. יש לנו כאן נקודות שנמצאות ממש על האזור של המפרק. הנקודות האלה מרגיעות את הנפש. אפשר לעשות אותה בצורה כלילה. רצוי להתאמן בבית שבועיים 3 לפני התאריך המשוער של הלידה, בשביל להכיר את המגע, בשביל לדעת מה אנחנו אוהבים. נקודה נוספת היא נמצאת כאן בחיבור של שתי האצבעות. יש גבעה. הגבעה הזו טובה לצירים חזקים, לכאבי ראש שתוקפים בחדר לידה, שבהתחלת הריון אנחנו לא נוגעים בו, אולם בסוף ההריון אפשר להרגיש כבר את ההצטברות של כל הכאבי שרירים. לעשות בעדינות, אפשר לקחת קרם או שמן ולהרגיש לפי מה שהאישה מבקשת את החוזק שמתאים לה.